ממליץ. אני מקווה, רבותיי, אנחנו מהרגע מצולמים, ואני קורא לכם לסדר ולהתנהגות נאותה. אני הייתי רוצה להתחיל לדבר לאט ולתנועות הידיים גם להתניע בצורה איטית, slow motion, מפני שהצילומים הקודמים שהעלינו לפייסבוק מזכירים קצת סרטים משנות ה-20. לא, זה בגלל שזה במצלמה דיגיטלית הרבה פחות... זו מצלמת וידאו, מה שאני צילמתי, מצלמת רשת היא קופצת. זה... טוב, אז אנחנו מתכוונים לפרודקשן קולנועי מתאים. בפעם הבאה מאפרת. מה? בפעם הבאה מאפרת. הפעם הבאה מה? תבוא מאפרת. מאפרת. נקבל אותה בשמחה. תבוא מאפרת. אז כן, מה לפנינו בשבועות הבאים? בשבועות הבאים זה הודעת המערכת. בשבוע הבא, סמדר וינטר, סיפרתי לכם עליה, היא כותבת עבודת דוקטורט ב-University of Chicago על אימהות בסין העתיקה אשכרה, עתיקה של השאם דיינסטי, היינו של בין המאה ה-12, בין המאה ה-15 למאה ה-12, ועד היא מגיעה לג'ו. היא עוסקת בעיקר בפענוח של מצבות וטאבלטים, כן. והיא תבוא בשבוע הבא לדבר על ארכיאולוגיה, ג'נדר ופילוסופיה סינית. היא מרצה כאן בפילוסופיה סינית בשיעור ההמשך עכשיו. ביקשתי ממנה לבוא בשבוע הבא ולקשור את כל הקצוות הללו שיכולות לעניין אותנו, וגם את זה נעלה כמובן לשידור. לאחר מכן זה הפגישה שלנו בשבוע שלפני הפסח, ואנחנו יוצאים לאחר מכן לשבועיים. אני אבקש, בשיעור הזה אני רוצה לעשות 3 דברים. הדבר האחרון, אנחנו נמשיך בהרצאה של איימס, אבל אני רוצה לעשות את הדברים הבאים. א', אני רוצה להביא את התמונה, את המגילה, את הצ'ינמינג שאנג-חי-טו, ועבור זה ב8 באמת ורבע בערך, אנחנו ניקח את כל השולחנות הללו, אם הם מספיקים. אני צריך 11 מטר. ואתה רוצה להראות אותה? אני רוצה להוציא למסדרון את השולחנות, או שאולי אפילו אני אסדר את זה עם אב הבית לפני זה, אבל אני רוצה לשים כאן, וב8 ורבע או עד 8:30 לפרוס את כל המגילה הזאת, כך שבערך ב8:45 נוכל להתכנס עוד פעם בכיתה, או ב8:50, כי יתחילו, אני לא יכול, חמת האקולוגיה של הבוקר, להרשות למגילה הזאת לעמוד בסכנה. אז אני הייתי רוצה להתחיל בעוד שבועיים, להראות לכם את הדבר החד פעמי הזה בתולדות סין. ניסיתי להעלות את זה לאתר שלנו בפייסבוק, אבל זה בלתי אפשרי. אבל לקראת עוד שבועיים אני אשים בפייסבוק שלנו לינקים מעניינים מאוד לתמונה הזאת. עכשיו אסף סיפר לי שבהרווארד פרופסור פיטר בול הקים אתר מיוחד אך ורק לתמונה הזאת. עוד פעם, התמונה הזאת מציירת את קייפונג יעני בסום דיינסטי, אבל התמונה שאני מביא, המגילה שאני מביא, היא מ-1800, כלומר, היא הוורסיה החמישית של המגילה. המגילה הזאת פעם ראשונה צוירה בסום דיינסטי, ועברה איזה 3 או 4 גלגולים, כלומר, קופיז של התמונה הזאת נעשו מחדש, העתקים נעשו מחדש, בלי כל יום רע להעתיק את זה בדיוק. אנחנו לא עומדים כאן במצב הפילוסופי של תחילת הסרט, Certified Copy. מי שראה את הסרט עכשיו, זה היה בדיזנגוף למטה, אני לא זוכר, אני לא יודע איך קראו לזה בעברית. סרט נאמן למקור, נאמן למקור, כן. זה הבמאי האיראני הזה שביים את זה בצרפת.
עוד פעם השאלה, האם יש להעתק של הציור המקורי ערך, כן? מכל מקום, בצ'יין-לונג, הקיסר צ'יין-לונג, בערך ב-1800, ציווה על 5 ציירים לצייר עוד פעם את התמונה, וציירו את זה בפעם הזאת בצורה הגרנדיוזית ביותר. התמונה היא למעלה מ-11 מטר, המגילה, ויש בה כ-4,000 דמויות שההתרחשות האנושית, החברתית, העסקית, האמנותית, הריטואלית, הצבאית, הרומנטית, הקיסרית, שבאה לידי ביטוי במגילה הזאת, נותנים לנו בעצם, הייתי אומר, מבט של National Geographic על הסיטואציה של תמונת העולם האנושי בסין של אותה תקופה, שאסור לנו להחמיץ. ולכן נפרוס את זה כאן במסדרון, ולאחר מכן אפשר יהיה לדבר על העניין הזה. כמו שאמרתי לכם, אחד הדברים עבורי הכי מעניינים בתמונה הזאת, שהיא נקראת, הרי באנגלית זה נקראת המגילה הזאת Along the River During the Qingming Festival. כלומר, המגילה נפרסת כאילו לאירועים האנושיים שהמתגלגלים בתוך הנהר ולאורך גדות הנהר בזמן אותו יום שהוא יום היורצייט, יום האבות, יום זיכרון האבות. זאת אומרת, זה היום שבו עולים לקברים, מנקים אותם, מציעים מנחה לנשמת האבות. ואמרתי, הדבר המעניין ביותר בתמונה הזאת, שכל העולם הסיני של אותה תקופה בא לידי ביטוי במגילה, וחוץ לדבר אחד, לא רואים שום ריטואל שקשור לקבר או קשור לאבות. זה הדבר היחידי שלא רואים. עכשיו, מה קורה שם? זה דבר מעניין. למה דווקא התמונה הזאת שכך היא נקראת, כן? תראו לכם, אני יודע מה, המגילה היא נתיבי איילון ביום כיפור, ואז לא רואים אף זוג אופניים. כן? רואים 100 דברים. ילדים וזקנים, גברים, נשים וטף רואים, אבל זוג אחד של אופניים יש. ושם התמונה, סליחה, תופעת האופניים ביום כיפור או משהו כזה. ואז אינני יודע, משהו מסוג הזה. בכל אופן, אז זה מה שאנחנו עושה. אחר כך אני רוצה להיכנס לכיתה וללמוד במשך, נגיד, שעה, טקסט שקשור לסדר פסח, כפי שאני אראה לכם, ולא קשור לסדר פסח, אבל הוא ייתן לנו הזדמנות להתכונן קצת לסדר פסח. אני רוצה להציג בפניכם את ההגדה של פסח כטקסט, שאנחנו יכולים ללמוד אותו באותו מובן שאנחנו קוראים כאן טקסט של פילוסופיה סינית. אני נתתי בסין לפני שנה וחצי כאן הרצינו בכנס שגלי ארגנה על יהדות וקונפוציאניזם, ההרצאה שנקראה סדר פסח with Confucius, סדר פסח עם קונפוציוס, ולאחר מכן ההרצאה הזאת ניתנה בטיואן גם, והשאלה שם הייתה אם אנחנו יכולים להשוות בין ריטואלים דומים שבין קונפוציאניזם ובין ריטואל מסוים שמתקיים בסין מזה 2000 שנה, הריטואל של הפרברים, וסדר פסח. כלומר, הסיטואציה הווירטואלית הייתה סיטואציה שהעלינו בדמיון, שפותחים את הדלת ובמקום אליהו הנביא מגיע קונפוציוס, מה עושים איתו אז? לשם זה אנחנו נקרא את ההגדה של פסח, את הקטעים הראשונים, כדי להבין את הדינמיקה של הטקסט הזה, ולאחר מזה נקשור את זה עם קונפוציוס, ובסוף כמובן, אם יישאר זמן, אז נראה עוד הרצאה של, אז זה פחות או יותר
העניינים שלנו לעתיד לבוא, לאחר מכן נצא לחופש פסח, וב-15 לחודש, מאי, יום הכרזת המדינה, בתאריך הלועזי, לא נקיים את השיעור, מפני שיש אז חבר הנאמנים, אבל אני אעשה שיעור השלמה, כמה כתבו לי על העניין הביבליוגרפי, שהם רוצים סיור בספרייה, אז אני פשוט שבוע לאחר תום הלימודים אבוא הנה בשעה 9 בבוקר, וכשהספרייה נפתחת, ומי שרוצה, is welcome לספרייה. אוקיי, אנחנו עוברים לענייננו, לעניין שתלוי ועומד כאן על המסך. אני ביקשתי